אתה יודע, אבל תודה. כהכנה לשבעה לחודש, כן. הורידו להם את הבלונים. עם רחפנים. כן. כן, למה אתה גונב לי את כל ההוצגה? אתם לא שומעים עליהם. טוב. אני לא אוהב את חיים נחמן ביאליק. ממש לא אוהב אותו. אני... אתה בכלל לא אוהב שירה. אני אוהב שירה, לא יותר מדי, אבל אני מעדיף על פניו את יעקב כהן, את שאול צ'רניחובסקי. בכל אופן, אני אצטט היום פעמיים את חיים נחמן ביאליק. והציטוט הראשון זה ההתחלה של שיר שהוא כתב, או לא יודע איך מגדירים את זה מבחינה ספרותית, שוב ראיתיכם בקוצר ידיכם. צה"ל מועל בתפקידו להגן על עם ישראל, בוא נגיד מאמצע יוני 67. זה אורי מכיר, היה לנו דיונים רבים, ואני כל הזמן הייתי זה שטענתי בלשון המעטה שיש לנו הדג מסריח מהראש, מהפיקוד העליון שלו. אורי סיפר למה, מאיפה צומחות, כמו שאומרים אצלנו בהקשר אחר, דע מאיפה אתה בא. כן? אז אורי סיפר מאיפה זה בא. היה לי מפקד בצבא, שערכתי את מערכות, קראו לו יוסי פלד, ראש מעד. ברעיון הפרידה של יוסי פלד מתפקיד ראש מעד, כשהוא עובר להיות אלוף פיקוד צפון, הוא אומר משפט מדהים, אני כמעט שברתי את התקרה כששמעתי אותו, מרוב, קפץ לי במקום. בצהל יש רבטים וחלק מהם עונדים דרגות גנרל. עכשיו, אני אמרתי, אולי הייתי פסיכי, אולי עיוותתי משהו. הוא הופיע אצלנו בסדנה, ושאלתי אותו בפנים אל פנים, האם אני זוכר טוב שאמרת? הוא אומר, בטח, ועד היום אני חושב ככה. אוקיי, עכשיו, הדבר החשוב ביותר שאנחנו רואים כאן, זה חבורה לא מקצועית, והמקצוע שלהם הוא צבא. לא אכפת לי שהוא מומחה וצייר ופסל ודואה וצולל. מעניין את סבתא שלי כקליפת השום. תפקידם, והם מקבלים על זה הון תועפות כל חודש להגן על עם ישראל. כלומר, הם צריכים להבין בצבא ולהבין איך ליישם אותו. אני למשל חושב שאני מבין בצבא, אבל לא יודע איך ליישם. כן, לא מזמן היה לנו ויכוח ביישוב, ואמרתי, תראה, אני יודע מה צריך לעשות, להכין תרגיל, לאמן את הכוחות, לעשות מה שצריך, אני לא יודע. וזה מומחיות גדולה, היישום של התורה הצבאית לעבודה יומיומית. עכשיו, וכיוון שאני מבין קצת בצבא, למדתי ושוחחתי עם קצינים בצבא האמריקאי ברמות שונות, והשוויתי והשכלתי, מכל מלמדי השכלתי. בסוף שנות ה-90 תיארתי סיטואציה שבה המונים של ערבים מעזה מתחילים ללכת לעבר הגבול ודורסים ברגליהם את הגדר. אז כמובן שאמרו, כרגיל, אתה פסיכי. אצלנו יש פתגם, בזויה חוכמת המסכן. כן? תראו גם את בריק, שהוא לא מסכן, הוא כבר... הוא אלוף, בזו לו, רצחו לו את האופי וכו' וכו' וכו'. אז אני, שאני לא אלוף, אני איזה עכבר ספרים מבחינתם. ויש לי חבר שהוא היום ראש חוג באוניברסיטת אריאל, אורן,
פרופסור אורן, והוא תמיד כל פעם מרים לי טלפון ומזכיר שאני צפיתי דריסה המונית של הגדר. מה יעשו? האידיוטים ששמעו לשטויות של שודד הים המשפטי אהרון ברק ולשטויות של היועצים המשפטיים למיניהם ולימדו את החיילים שלהם עם מוסריות שהם קוראים לה מוסר. איך אמר הרב שמואל אליהו? האכזריות הגדולה ביותר היא לרחם על אכזרים. ודרך אגב, דיני המלחמה לא חלים על ארגוני טרור, הם חלים על צבאות של מדינות, צבאות של מדינות, לא על טרוריסטים, לגמרי לא. טוענים שבגלל זה האצ"ל קרא לעצמו הארגון הצבאי ולא קרא לעצמו כל מיני דברים אחרים, כדי שאנחנו, להגיד אנחנו צבא, ולכן חוקי אמנות המלחמה למיניהם, אמנות ג'נבה, חלות עלינו. אבל זה, אני לא יודע אם זה נכון. אבל שמעתי את זה ממישהו שאני מעריך, אבל לא כל כך סומך על הפרשנות שלו. וזו בעיה. עכשיו, בעיה נוספת היא שהאנשים הלא מקצועיים האלה, שמנהלים את צבאנו, מתשח או מלפני תשח, מחפשים קש כתובע להיחס בו. יופי, הם מצאו טכנולוגיה והם הפכו לשיקורים, למסוממים מטכנולוגיה, הכל טכנולוגיה. כשאני הייתי חייל, ואני לא כמו אורי צנחן, אני עברתי טירונות גולני והייתי איש חרמש, כלומר זה בערך, אם אורי היה כאן, אני הייתי בכיר, אני הייתי כאן, ואני למדתי כמה תרגולות. למשל, תרגולת אחת שלמדתי קראו לה כוננות עם שחר. כל בוקר. כל בוקר, כל המערך נמצא בכוננות עד שהשמש עולה. אני למדתי עוד דבר אחד, אפרופו מלחמת יום כיפורים, ששומר לא עוזב את משמרתו עד שהוא לא נוגע ביד במחליפו. כידוע, אלוף פיקוד הדרום או מפקד חזית הדרום, ברלב או גורודיש, נתנו הוראה לאוגדם 143 לעזוב את מקומה ולרוץ דרומה כדי לכבוש, להשתלט על גשר מצרי ולעלות עליו ולצלוח את התעלה. עכשיו, יש כאן שניים או שלושה אלמנטים של טמטום מיטבי. אחד, אתה לא עוזב את השטח לפני שבא המחליף שלך. כתוצאה מכך, למשל, מכשיר וכל מיני דברים נפלו בידי המצרים ולא הצליחו לשחררם. הם הפכו לחלק ממערך מיסורי שב-24 לחודש, 21 לחודש, שהכיל אותנו קש, מרורים, הרוגים, פצועים ושבועים. הטמטום השני, שאני, וזה היה בסדנה שעוד ערכנו בבית יאיר, בתקופה שהיינו, התארחנו בבית יאיר, בשכונת פלורנטין, ממתי טנק ישראלי יכול לעלות על גשר מצרי? רוב הקשרים המצריים מיועדים לטנקים במשקל 30 טון, ערוך לקרב. T-55, T-54 ואפילו T-62. טנק ישראלי מסוג פטון, מגח וצנטריון שוט, שוקל בין 50 ל-60 טון, שקל בין 50 ל-60 טון ערוך לקרב. ואני ראיתי, כי עובד בתעשייה האווירית, בביקור בחיל החימוש, איך מעלים טנק ישראלי על גשר מצרי,
והוא מתפרק. גשר. הגשר, כן, כן, לא הטנק. כלומר... הטנק שוקע. לא, הגשר מתפרק. הטנק שוקע. כן. ואז השאלה אם הטנקיסטים במהלך בית ספר לשריון לומדים גם שחייה. השאלה הגדולה היא, עוד אחת, פיתון וצנטוריון, קצת יותר רחבים באיזה מטר מטנקי T. כלומר, הם לא יכולים לעלות על הגשר. אם הם מעלים זחל אחד, אז זחל השני באוויר. איפה כל חכמי ציון וירושלים? למה הם לא ידעו את זה? ובסדנה שלנו, שהופיע בה עינת כניר, עליו השלום, וסגנו גיורא חייקה. חייקה. חייקה, סליחה. אמרתי את זה, ונתקי הסתכל על גיורא, וגיורא הסתכל על זה, והם שאלו אחד את השני, שמעת על זה פעם? אתם מבינים מתי זה היה? זה היה בסוף... לפני 11 שנים. משהו כזה. נתקי עוד לא שמע על כך שטנק ישראלי לא יכול לעלות על גשר מצרי. ושלחו אותו לעשות את זה. כלומר, חוסר מקצועיות לעילה ולעילה. ואני לא מדבר על דברים נוספים, לא נזכיר. רק אני אזכיר, כיוון שאורי העלה את זה, חכם ציון, ישראל טל, שכבר הוזכר כאן, החליט שצריך לגרות את התמסכים. למה? כי הם לא מצאו חן בעיניו, כי הם התנכלו לפרויקט שהוא ניחס לעצמו, גשר הגלילים. בא אדם עקרות, כמו שאומרים בערבית, בא אליו בהצעה. אני אדאג שתקבל פרס ביטחון ישראל על גשר הגלילים, בניגוד לכל התקנות, כי אין פרס ביטחון ישראל על מערכת, מערכת או אמצעי לחימה שלא נכנסו לשירות, וגשר הגלילים היה בשלב ניסויים בכלל, עדיין בשלב ניסויים. תן לי להשלים את שיפוץ התמסך ה-19. ואל תשמיד לי את הגדוד. ויצחק בן דוב, כהנר, זה האיש הממזר שהציע את ההצעה שהתקבלה, אמר לי בנוכחות חברנו מיכאל ברונשטיין, שהוא קרא לזה העסקה המלוכלכת, או העסק המושחת. אבל העסק המושחת הזה הציל את התמסכים. שוב, בניגוד לכל תפיסה לוגית מקצועית. מה רע שיהיה לך עוד כלי צליחה? אפרופו כלי צליחה, אם אתה מתכוון לצלוח, אז עדיפות לכלי הצליחה. לא? אני חושב ככה. לא יודע, במוח הסתום שלי זה נראה הגיוני. לא במפקדי צה"ל. הדוברות הפריעו להם ללכת, לנוע, אז הם דחפו אותם לחול, ולקחו 3 ימים לחלץ אותם מהחול אחר כך, כשהם היו נחוצות למטה במצמד כדי להקים עוד גשר. עכשיו, יש החלטה נבונה של ברלב שהוא לא הבין אותה. הוא עצמו לא הבין אותה. שני קשרים בתורת הלחימה האוניברסלית של גישור, אתה מקים שני קשרים, אחד לכאן ואחד לכאן. אחד מוליך כוחות ואחד מוליך פצועים וכו' וכו' וכו'. דו סיטרי. ומה קורה אם יש לך רק אחד? על זה ענה גנרל פטון. אתה חוצה על גשר אחד ורץ קדימה בכל הכוח עד שנגמרים לך התחמושת והדלק. קוראים לזה בשפה צבאית פשוטה, ניצול הצלחה. אצל ברלב זה לא נכנס לראש. הוא קרא, אני אפקפק אם הוא קרא, אבל יכול להיות שהוא קרא על סיפורים ממלחמת העולם השנייה. דרך אגב, אפרופו מקצועיות,
מה צהל הסיק במלחמת העולם השנייה? שטנק הוא אמצעי לחימה בלתי אמין ואסור להסתמך עליו בכוחות היבשה. ולכן השריון עשה היסטוריה. אורי בן ארי בחסות סימכוני, אלוף, איך קראו, אסף סימכוני, יצא קדימה ופרץ, הסתער. בניגוד להוראות, בניגוד לתורת הלחימה של צה"ל, השריון הוביל את הקרב על אבו עגלה, מתחמי אבו עגלה, ולכן השריון עשה היסטוריה. כי הוא היה אמור להיות מאחור ככוח מסייע. אחרי מלחמת, זה מה שהאהבלים האלה למדו ממלחמת העולם השנייה. הלאה. עכשיו, אפרופו... שיפה התוקבת? מה? כמה עוד יש לו? 14 דקות. קדימה. אפרופו החזון שלי של הסתערות רגלית אנושית של המונים על הגדר, כתב מישקה בן דוד, עכשיו אני אגיד כמה מילים מזה מישקה בן דוד. מישקה בן דוד היה קבר, קבר זה קצין בינה רשתית, כלומר מנהל קבוצה של מאזינים, מברים, משק בינה רשתית. ב-8200 הוא התחיל ביחידת מסרגה שהזינה לרוסים במלחמת ההתשה. והגיע לשם, אם אני לא טועה, לדרגת סרן, ואז ברוב חוכמתם כי רבה, מפקדי 8200 לא מצא חן בעיניהם אישיותו התיאטרלית, הפלמבויאנטית, והם דאגו שהוא ילך הביתה. הוא עבר למוסד והופיע חזרה, צף חזרה על הבימה, הוא היה אחראי לחיסול הכושל של חלד משעל ברבת עמון. בירדן. רבת עמון, לא ירדן, רבת עמון. בירדן? שכל המתחנפים לערבים קוראים לאמן. ואני שאלתי פעם אותם, למה אתם קוראים לאמן? אמרו, כי ככה קוראים לה בערבית. אז אמרתי, בערבית גם אומרים על קאירה ולא קאיר. ובערבית אומרים דימסק ולא דמשק, מה קרה? אז הסביר לי מישהו שהמלך חוסיין אמר לאפרים הלוי שהשם רבת עמון פוגע בו. זה שזה מופיע בתנ״ך, האהבלים האלה אפילו לא ידעו להגיד לו. ותסליחו לי שאני מתייחס ככה לפיקוד של מערכת הביטחון. אני כבר 55 שנה פלוס צופה שחורות, ולצערי זה התגשם, ואני מודה בשמחת תורה, זה הרבה מעבר למה שצפיתי. זה היה צפוי. יש לי סדרה עכשיו בחדשות מחלקה ראשונה שנקראת חרבות ברזל, מקף, כישלון צפוי מראש. הכל היה צפוי. ההתמכרות לטכנולוגיה, אין צפייה אנושית על הגדר, רק מכשירים. אז מה באו החמאסניקים? ונטרלו אותם. ולפני כן אתה הזכרת, הם נטרלו 3 בלונים. הם קראו את הכבלים שלהם, ואחד הבלונים טס לכיוון עזה, וחיל האוויר הוציא גיחה מהירה, כלומר הוא יכול להוציא גיחות מהירות, זה לא שהוא לא יכול, ויראת אותו. בגלל עכשיו, המכשירים. מה? בגלל המכשירים. כן, בגלל הבלון תצפית על שמיים, מכיל מיליון דולר פלוס של מכשירים מסווגים ביותר. תפקידם להאזין ולצפות וכל מיני דברים. דרך אגב, במאי ברח טל שמיים שהותקן בגבול לבנון.
צהל, ברוב חכמתו כרבה, סיפר שזה כתוצאה מרוחות עזות שהיו בשטח. אבל לקשר בין הטל שמיים שברח בלבנון לבין הטל שמיים שברח בעזה, כמה חודשים אחר כך, נבצר מבינתם. הבטיחו לנו צבא קטן וחכם. קיבלנו צבא קטן ובלתי קשיר ומאוד מאוד טיפש. שרירים ענקיים וראש סיכה. מה שאנחנו קראנו בצבא רס ננס. וככה נראה צבאנו. לכן אני אומר שחרבות ברזל זה כישלון צפוי מראש. עכשיו, המתאר הצהלי הוא מלחמה רב-זירתית. בוא נגיד רק לבנון וסוריה, לבנון ועזה. איפה הטנקים? לצהל אין טנקים בכוח היבשה. לשתי זירות. סורי. לא אני עשיתי את זה. כל מיני רמטכ"לים שמבינים מאוד, אני לא יודע במה. בפנסיות תקציביות. בזה כן. בפנסיות תקציביות, עשירות, הם מבינים מאוד. טוענים שאוגדת עזה סבלה מזה שהיו צריכים להגן על יהודה ושומרון. לא. למיטב זיכרוני, ברמת הממם, אתה לומד לפצל כוחות לשתי משימות. אז ברמת אלוף אתה לא יודע לעשות את זה? ברמת תת-אלוף אתה לא יודע לעשות את זה? אלוהים אדירים, מי מפקד על צבאנו? ואני אזכיר עוד דבר, עוד שני דברים. ישנו בחור שנקרא מתן גורודיש. מתן גורודיש מצהיר על עצמו שהוא סמגד במילואים בשריון. הוא פרסם מחקר שהוא עשה על זמן מרחב. הוא לקח את מרחב עוטף עזה וסימן מתי כל יישוב נכבש, מתי נפרצה הגדר. ואפלה ואפלה, היישובים נכבשו לפני שנפרצה הגדר. מה זה אומר? שאו שהייתה בגידה ופתחו לחמאס את מעבר כרם שלום, שזה בלתי סביר, כי אני מאמין שאפילו אם הגנרלים בגדו, החפ"שים לא היו נותנים להם לבצע את זה. גם הוא מאמין בזה. אז התוכנית החמאסית היא הרבה יותר מורכבת. הם החדירו אלפי לוחמים לפזורה הבדואית ותקפו את היישובים ממזרח, לא ממערב. עכשיו, אני לא מאמין לכל הסיפורים של צה"ל. תרבות השקר בצה"ל מתחילה הרבה לפני מלחמת הקומוניות, ובמחקריי השונים הראיתי בעזרת אורי, סליחה, הפרחתי שניים מסיפורי הגבורה של מקבלי אותות הגבורה בתש"ח. ואורי עזר לי להפריך סיפור שלישי, כלומר שלושה סיפורים מ-12 הם בלוף, סימן קריאה. בצלשם של יום כיפורים ובצלשם שעד יום כיפורים, מתש"ח, מתש"ט ועד יום הכיפורים, הופעתי בכנס של אגודת חוקרי צבא וחברה, ויושב ראש הכנסת היה יהודה בן מאיר, שהיה פעם סגן שר החוץ, ואמרתי ש-60% מהצלשים הם צלשי בלוף. לא היה ולא נברא ואפילו לא משל היה. אז הוא אמר, האומנם? אמרתי, אתה יודע מה, בשבילך, קח 70% רק בשביל שתישאר רגוע. ואני באמת חושב, המחקר שלי הוכיח שלמרבית הצלשים אין רגליים. אין בסיס עובדתי. חמש דקות.
עכשיו, יש לי חבר, לא נזכיר את שמו, קיבל צדש מוצדק לדעתי. המשיך להסתער על האויב עם שני כדורים בגוף. לא כדורי אקמול. והוא שמע על המחקר שלי וצרח עליי צרחות נוראיות. אמרתי לו, תשמע, תאר לך שיום אחד מכנסים את כל בעלי הצלשים ביצדון בירושלים, ביצדון האוניברסיטה בירושלים, או ביצדון של מכבי, של ביתר ירושלים, לא זוכר איך קוראים לו. ואתה רואה מסביב שורה של בלופרים, עוד שורה של בלופרים, עוד שורה של בלופרים, ופה ושם נטועים בתוכם דוברי אמת. מה אתה חושב? הוא אמר, אתה משמיץ את צה"ל, אתה זה, אתה זה, אתה... היה... למרות שהוא חבר, הוא ניבל את הפה בשפע. בלילה הוא טיפן להתנצל. חשבתי על מה שאמרת, ואתה צודק. תרבות השקר בצה"ל תמנע ועדת חקירה אורי, כמו שהיא מנעה את חקירת מלחמת יום הכיפורים. מה שחקרו זה שלושה ימים. המנדט של ועדת אגרנט הוא שלושה ימים והכנות למלחמה. את כל הביזיונות שהיו, גם של אריק שרון, הם לא חקרו. כשאני מדבר על הביזיונות של אריק שרון, אני מדבר על 9 באוקטובר. אבל ב9 באוקטובר הוא עשה דבר נהדר. הוא הוציא את גדוד 87, גדוד הסיור 87, גדוד הסיור האוגדתי שלו, לסיור לכיוון דרום. והם עברו את מצמד והגיעו ללקקן. ואז פתאום נזעק גורודיש, חס וחלילה, אריק הולך לעשות אסון נורא, לצלוח את התעלה. והחזירו אותו. למה? כי הפוליטיקה מכה בצה"ל מלפני תש"ח. ולכך קשורים מחקריי, למשל, מחקריו של אורי על הפקרת ניצנים, מחקרי על הפקרת משמר הירדן, אידיוטיי על המושב שאבי היה במייסדיו, שאר ישוב, על מושב נחלים, שכל אלה הוכו במלחמה כדי, שאר ישוב ונחלים, כדי לנשלם מאצבע הגליל. הקיבוציקים לא רצו שם מושבים, ובטח לא, לא מושב של הנוער הציוני או של הקיבוץ, לא הקיבוץ הדתי, אני לא זוכר, של הדתיים. הפועל המזרחי. כלומר, אתה מדבר על מערכת שלוקה קשה בפוליטיזציה, לוקה קשה בשקרים, וכיוון שהם לא אנשי מקצוע, אז גם הם ימצאו בשמחה רבה את השטויות שכתב אסא כשר עם יאיה, שנקראים רוח צה"ל. שום צבא בעולם לא מתנהג ככה כלפי צבא אחר. שום רמטכ"ל, אפילו לשעבר, לא היה מעז בעולם לעמוד מול הקהל ולהצהיר בגאווה, אני סיכנתי את חייליי כדי להציל אזרחי אויב. אין דבר כזה. יש רק אידיוט אחד שהיה מסוגל להצהיר ולא להתבייש. ולא קיבל על זה שום... מחאו לו כפיים. מחאו לו כפיים. ועד היום לא מאשימים אותו בשום דבר. שיפה, לא עברו 5 דקות? עכשיו. ביתר צריך לסיים. כן. כלומר, עניין המוסר הלחימה זה עוד נושא שהחוסר מקצועיות... מה? מי זה היה? בני גנץ. העניין מוסר הלחימה זה עוד תוצאה של חוסר מקצועיות של הפיקוד הבכיר. אין להם ידע בצבא, אין להם מושג איך צבאות מתנהלים, ואז הם ממציאים לפעמים לשעתה, ולפעמים לאסוננו כקבע. נשק לא יכול להיות טהור, אמר נתן הנביא לדוד.
נשק יכול להיות מדויק, נקי, מאופס, יעיל, פוגע, אבל לא טהור. לכו לספר שמואל ותראו למה נאסר על דוד להקים את בית המקדש. טוב חברים, כל אחד יכול להגיב. אני מבקש. שב בינתיים, מבקש, אז אני אתן לך. אני רק רוצה להמליץ על המאמר של רן ברץ מה-13 לחודש. טוב, אחר כך, אז גש 5 דקות, קדימה. ממש. ערב טוב, שמי גדעון סניר, אנחנו לא כל כך מכירים, ואני דווקא רוצה להתייחס ברמת המקרו להשוואה שנעשתה בין שני האירועים שאנחנו מדברים עליהם, שתי המלחמות, ולתת איזשהו הסבר לדבר שהכי מוציא את כולנו מן הדעת, וזאת הקונספציה. אוקיי? איך זה קרה שתפיסת הקונספציה כשלה ב-73 וכשלה בדיוק אותו הדבר גם ב-70 באוקטובר. כאילו שלא נלמד שום דבר בין שתי המלחמות, וכשלו ונפלו בדברים הללו, שזה למעשה היה הדבר המכריע שהביא לאסונות של שתי המלחמות. עכשיו, ברמת המקרו בגדול, אמרתי את זה בהזדמנות אחרת, ואני כבר אמר את זה פה במילה אחת או שתיים, ישנה שתי תפיסות עולם שמנהלות את היחסים הבינלאומיים. אחת, זאת שאומרת שמלחמה היא דבר לגיטימי, וחובתה של כל מדינה באופן לגיטימי להשתמש במלחמה כדי להגן על אזרחיה. מנגד ישנה תפיסת עולם אחרת, כלומר השרת של קאנט, שאומר בדיוק הפוך, שהשלום הוא הדבר הטבעי בחיי בני אדם, ואם רק המדינות ילמדו לעבוד ביחד וליצור בריתות, כן, ויוכלו לדכא את היצר לפתור את הבעיות במלחמה, יבוא השלום הנצחי. אלה שני תפיסות עולם, שמסתבר שהן אלו שמנווטות את כל האירועים ברמה הבינלאומית, במה שנקרא התנגשות בין ציוויליזציות, בין המערב, שהוא נוטה יותר לתפיסת עולם שאומרת השלום הוא זה שמוביל. כיום. זה מה שנקרא הדמוקרטים, הפרוגרסיביים, הליברליים, ומנגד הצד השני, שאומר שמלחמה היא דבר שהוא כנראה נדרש, ואנחנו נמצאים בדיוק בקו התפר בין המערב, שמנווט על ידי אותה תפיסת עולם של השלום הנצחי, ומנגד בצד השני, אותה תפיסת עולם שהיא נמצאת בראשם של, איך זה נקרא לזה, דוקטורינת הג'יהאד הגלובלי, שהוא הזכיר, אוקיי? ואנחנו ישראל בדיוק באמצע. אנחנו חוטפים, אני אומר, משני הצדדים. וזה מה שקראנו במקרה הזה, אוקיי? המקרה הזה שאומר שגם ישנה מעורבות של ארצות הברית מול הרוסים ומול היפנים, מול הסינים, מי ישלוט יותר במזרח התיכון, וכאן אנחנו רואים את הדמיון הזה בין שתי המערכות, שגם אז הייתה עם המעורבות האמריקאית מאוד משמעותית, זה כבר סיפור שדנו בו לא מעט, הסיפור שמדבר על העובדה שהיה קשר מאוד מובהק בין קיסינג'ר ובין סעדת, אוקיי? שיזמו את המהלך הזה, כדי לאפשר לאמריקאים להוציא את הרוסים מצד השני, וגם עכשיו ישנה מעורבות של כל המעצמות מסביב, ואנחנו נמצאים בתווך, וזה מה שמשפיע גם על, על, על ההיערכות של, של כל הקורונה. אתן עוד מילה אחת או שתיים שרציתי להזכיר. כן, אחת הבעיות שלדעתי משפיעות על תפיסת האסטרטגיה הביטחונית של מדינת ישראל, זה אותם שתי תפיסות עולם, כפי שאמרתי, העניין של השלום, מה שנקרא, או אותה מחשבה שמה שלנו חשוב, ודאי שגם חשוב להם, וזו טעות מוחלטת, הוא הזכיר את זה. אנחנו חושבים שכולם רוצים שלום, כולם רוצים שוויון, כולם רוצים דמוקרטיה, כולם רוצים גם רווחה כלכלית, ומן הסתם גם הצד השני רוצה אותם דברים כי זה אנושי, ומסתבר פתאום שזה לא נכון לחלוטין. בחוסר הבנת התרבות, והוא הזכיר את זה לא מעט, אני רק רוצה להדגיש את האלמנט הזה, אוקיי? חוסר הבנת איך עובד הראש של הצד השני, ומה חשוב לו, ולא שאני מייחס לו את מה שחשוב לי, עמד בוחרינו
כן? גם כשהיו עובדות בלתי נתפסות, שהוכיחו את הכל ההפך. אני לא יודע אם שמעתם בדיוק הבוקר, ראינו את אחת התצפיתניות. כן. זה שובר את הלב. כן, שראתה את השיירות של הטנדרים. ראו את הכל. שלושה שבועות לפני אחר. אבל הייתה תפיסת עולם שלא יכול להיות שהם יתנהגו בצורה שהיא לא כמו שאנחנו מתנהגים. וחוסר הבנת התרבות שהוזכר כאן, הוא זה שעומד, ובשני המקרים, הדמיון הוא פשוט מדהים, שאנחנו לא לומדים את הדבר הזה, כן? אנחנו לא מיישמים את הדברים הללו, הם נופלים ושוקעים ביתור זה כדי לראות יותר טוב כלפי חוץ, כלפי טוב עם עצמנו, שנוכל לישון בלילה עם מצפון יותר שקט, וכולם פה הזכירו את זה באמת, את המונחים האלה, אוקיי? אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו יותר טובים, ואתה בדיוק מציין את הנקודה הזאת. אנחנו רוצים להרגיש יותר טובים, ואנחנו מכשילים וגורמים לעצמנו נזק בל יתואר. אחר כך יש את כל העניין של הסיסמות הרב האלה, כן? אנחנו נחזיר את לבנון לתקופת האבן. פשוט חרבה לשמוע, שר ביטחון מתנהג כאילו שהוא נמצא באיזה גן ילדים. בלונים הוא לא מצליח להוריד, כן? אני ישבתי שם בתצפיות על הגבול בהתנדבות כדי לזהות באיך באים הבלונים. הנפץ האלה, אותם לא הצליחו להוריד, אבל הוא יחזיר את לבנון לתקופת האבן. ככה לא מתנהלים, כבר יש לנו פה בעיה משמעותית. אבל זה מה שנשאר. נשאר הסיסמאות. נשאר הסיסמאות נשאר. אתה יכול להחזיר את תקופת האבן, ואתה יכול לא להוריד... זה מה שקרה. כן. זה מה שקרה. אבל התפיסה ש... לפחות את עזה החזרת לתקופת האבן. כן. איך לפתור את הבעיה של עזה? זה סיפור שרק ברמה הבינלאומית יצטרכו לפתור אותה. וכל ההתלהמויות נשתר ונפציץ אותה ונקרא אותה מגזרים. זה פשוט רמה של ששתי כיתה ג' מתקוטטים ביניהם מגרש הכדורסל. ככה לא, זה פשוט תפיסת עולם שאני מתקשה לקבל אותה ברמה הכי אלמנטרית שיכולה להיות. אז מה שרציתי לומר שברמת המאקרו, אנחנו נמצאים פה במאבק בינלאומי מובהק. אוקיי? בהתחלה קיבלנו מאוד פרחים, יופי, הכיתם בהם, ופתאום עכשיו אתם רואים שכל האנטישמיות פורחת ומשגשגת בכל אירופה וכל ארצות הברית, בגלל תפיסת העולם הדמוקרטית, ליברלית, פרוגרסיבית, השמאל הבינלאומי שם אותנו בכלל בצד השני של המפה. אנחנו מתמודדים עם עדיין שאנחנו בעצמנו קושרים אחרי הגב. אנחנו מתחשבים בכל דבר. אז אני לא רוצה לדבר נושא של הדברים אחרים, אבל זאת הנקודה אחת שרציתי לעמוד עליה, להסתכל על זה במבט ציפור, על כל המערכת הגלובלית, איך אנחנו נמצאים פה בסדק הזה בין השניים, ומנסים איזשהו להתגבר על הדברים, ולצערנו חוזרים ונופלים בכשלים של תפיסת העולם שלנו, שאיננה תואמת את המציאות שבה אנחנו נמצאים. טוב, גדעון, בושר. מי עוד רוצה? אני רוצה... קדימה, לא מהכיסא, לך תעמוד שם. אתה שאלת שאלה נכונה, שאם תיקח את כל המטה הכללי של היום ותשאל אותם אם הם יודעים מה קרה במלחמת יום הכיפורים, אם הם ידעו את התשובה. אז הם לא נולדו במלחמת יום הכיפורים. כן. אז מה, אני לא נולדתי במלחמת 100 שנה, ואני יודע מה היה שם. תרבות ההשכלה של מפקדנו כנראה שהיא יותר נמוכה ממה שהייתה בדורי לפחות. אנחנו למדנו על יהודה המכבי כשיצאנו לשדה, ולמדנו על הקרבות בכל מקום באתר שהיינו שם. באופן אישי, שמעתי אותך שבשריון לא למדו על מה זה קרב הפקעה ועל תיאוריות של גודוריאן, שאני מתפלא שכל הקרבות שאני לפחות ידעתי של השריון היו קרבות הפקעה קלאסיות, ודווקא למדו את התיאוריה של גודוריאן ושל מלחמת העולם השנייה. היו ספרי חובה שאנחנו למדנו אותה בהוצאת מערכות, אז אני קצת מסתיים. קיבלנו לפחות 6-7 ספרי חובה, אוקיי? שמערכות הציעו. אוקיי. היית שותף אליהם. כבר נתנו לנו חומרים ללמוד. האם כולם למדו זה סיפור אחר? אבל... בבית ספר לקצינים למדנו שני ספרים. פמפילו. אנשי פמפילו. נכון. והשני מפקד הפלוגה. נכון.
זוכר? אנשי פמפילו, אם אתה זוכר, על מנת לעצור את החיה הגרמנית, הוא הציל להורג חייל שברח משדה הקרב. אבל אנשי פמפילו זה זבל של, של מחלקת התעמולה של המפלגה הקומוניסטית. אבל הוא היה גיבור אמיתי. הוא עצר את המתקפה. יכול להיות שהבסיס הוא גיבור אמיתי, אבל הספר עצמו זה פסולת תעמולתית סובייטית. זה מאיר פעיל. או. חינך אותנו. אדם ישר דובר אמת מיסודו. אני רוצה להגיד רק עוד דבר אחד. דבר אחד לגבי הצבא. בן גוריון השתדל בכל רמ"ח איבריו שהפלמ"ח לא ישלוט בצבא. בשנים הראשונות הוא את רבין לא נתן למנות כרמטכ"ל. מתי חלה השתלטות הפלמ"ח על הצבא? ב-1962, שרמין התמנה לרמטכ"ל. והחברותה הזאת... 63. 63, סליחה. והחברותה הזאת שמרה על יחסי רעות יוצאים מן הכלל. מי המליץ אליו כרמטכ"ל ודחף למינויו? אני לא זוכר. בן גוריון? כפרס על אלטלנה. אבל עד אז הוא לא רצה למנות אותו. כי הוא היה מהמפלגה הלא נכון. כי הוא היה מהמפלגה הלא נכון, הוא היה אחדות העבודה. זהו, אין לי מה להגיד, היה ערב מאוד מענה. קדימה. מה שמך? גדעון. אני רוצה טיפה להרחיב על מה שגדעון אמר. יכול להיות שהקונספציה והגושים, שלושת הגושים שמושכים בעולם לכיוון שלהם, הם משרתים משהו ש-194 מדינות בעולם חתמו, משהו שקוראים לה, שהתחילה אג'נדה רומא, אג'נדה טריו, אג'נדה 2021, היום זה 2030, שמדינות התחייבו על שיטת ממשל שונה ממה שאנחנו מכירים, על חלוקת גבולות וגזרות שונות ממה שאנחנו מכירים, ואי אפשר להתעלם, וכל מה שקורה, הן מיישמות את מה שהם חתמו. ולשם העולם הולך, ומה שקורה בשלולית הקטנה שלנו, שזה מאוד מצטער, אבל הכיוון הוא כיוון של מה שהמדינות התחייבו. זה הייתי מאוד שמח להרחיב. כן, אני... לא הבנתי, אבל... כן, עוד מישהו. בהזדמנות. אז אני אסכם, והסיכום יהיה רעיון נוסף. והרעיון הוא כזה. לפני 10,000 שנה, הטכנולוגיה אפשרה לנו לייצר מזון. ואז התחילה הציוויליזציה הנוכחית של יצרני המזון. אבל היו אנשים שהבינו כבר אז שיש בעיה. ואנשים שהבינו שיש בעיה, כתבו את ספר, פרק ג' בספר בראשית. ומה הם אמרו? שהעניין הזה של ייצור מזון זה תוצאה של פרי עץ הדעת. אבל זה יביא לכך שהכל יארס ואדמה תצמיח צרור ודרדר. זה פרק ג' יכולים לקרוא. זאת אומרת, לקחתם את פרי עץ הדעת, הבאתם את סופכם. מה בעצם קרה מאז? עכשיו אני אומר לכם את זה לא כמי שחושב שבאמת היה פרי עץ הדעת והיה נחש והכל, אלא זה משל. לפחות צריך להתייחס אליו כמשל. אלה שכתבו את זה, אם הם רצו שיאמינו בזה או לא, על זה אמר הרמב״ם, דיברה תורה בלשום בני אדם. זאת אומרת, בשביל שאנשים יבינו, לא צריך לדבר במושגים מופשטים, אלא לספר להם סיפורים. מאז בעצם מה שמוביל את האנושות זה פיתוח טכנולוגי. והפיתוח הטכנולוגי לא פוסח על מדינות פרימיטיביות או מדינות, הוא מגיע לכולם.
יכול להיות שבאיחור, נניח, אם ניקח את מצרים, או ניקח איזו מדינה אחרת, אבל זה מגיע. זה גם מגיע היום לסעודיה. לפעמים זה מגיע עוד יותר, כי יש מספיק כסף כדי לקנות טכנולוגיה אצל האחרים. הנקודה היא שהמערכת האנושית בכל מדינה ובכל העולם מורכבת מדי ממה שהאבולוציה פיתחה את התודעה האנושית. התודעה האנושית התפתחה במשך מיליוני שנים לצוד ביער, לאסוף מזון, ופחות או יותר לחיות בחבורות של 50 איש בערך. המצב הקיים היום הוא כל כך מורכב שבני אדם לא מסוגלים לנהל אותו. ומה שנקרא בעיות משילות, שסביב זה היה גם כל הריב הפנימי בין קפלן לבין ביבי, כל עניין המשילות לא קיים. ואם נסתכל על העולם בכלל, על רוסיה, אני יודע, על ארצות הברית, על ישראל, לממשלות יש מעט מאוד משילות. אז מה קורה? קורה שבמדינות דמוקרטיות הרעיון הוא שהממשלות יטפלו במעט דברים. ורוב הדברים בדמוקרטיה הליברלית יישארו ביוזמה חופשית. וזה פחות או יותר ארצות הברית. והיו לזה הרבה מאוד יתרונות. והיתרונות הם שהממשל שלא מושל, הניח לאנשים לפתח יוזמות, לא מנע מהם את זה, לא כיוון אותם לזה, כי הוא לא מסוגל יותר לכוון אותם לזה, והתפתחו באמת טכנולוגיות וכלכלה ומשקים מאוד מאוד פורחים, וזה פחות או יותר מה שקרה אצלנו. למשל, אם ניקח את התקופה של שלטון מפאי, המשק היה במצב גרוע, כי מפאי היא זאת שניהלה את המשק, והניהול היה ניהול לא טוב. מאז שבגין עלה לשלטון, והתפיסה הייתה תפיסה, נקרא לזה, של לספר, המשק, באמת המשק פרח והטכנולוגיה פרחה, אבל המשילות הייתה הרבה פחות טובה מה שבימי מפאי וימי בן גוריון. ואז אנחנו מגיעים לצבא. אי אפשר להשאיר את הצבא בידי גורמים פרטיים ובידי יוזמות פרטיות. הצבא זה השרירים של המערכת הפוליטית. הצבא הוא בעצם מנטרל את האיומים על המערכת הפוליטית. לא על פרט זה או אחר, אלא על המערכת הפוליטית. ועל המערכת הפוליטית, זאת אומרת על המדינה, יש כל הזמן איומים. אבל הסיבוך והמורכבות של הצבא היא היום כזה, היא היום כזאת, שמאוד מאוד מאוד קשה, נקרא לזה, פיקוד ושליטה. זאת אומרת, פיקוד חייב שיהיה לו, מפקד חייב שיהיה לו חשיבה, נקרא לזה מופשטת, ושליטה שהוא יכיר את המערכת, ויוכל גם, אם אפשר לומר, לבקר את המערכת, ולקבל משוב מהמערכת. וזה פחות או יותר מה שאומר בריק, שאין שליטה בעצם. זה פחות או יותר המסר של בריק. מה שאני טוען, שהגענו לשלב, וזה מה שרציתי שאני אדבר על הנושא של המציאות היום, הגענו למצב שהצבאות מתנהלים גרוע, ושהמדינות מתנהלים גרוע, ואם ניקח את ארצות הברית, אנחנו רואים ש... אצלם היו בעיות והיו שגיאות והיו מחדלים בווייטנאם, באפגניסטן, בעיראק, לא פחות ואולי אפילו יותר מה שאצלנו. אבל למה חמת ארצות הברית? קחו את רוסיה. מה שקורה לרוסיה הגדולה, שבאה לאוקראינה ועשתה את כל השגיאות האפשריות. זה לא אומר
שבסופו של דבר רוסיה לא תנצח את אוקראינה ותשתלט עליה. כמו שאנחנו יכולים להשתלט על עזה, לא, זה לא אותו דבר בדיוק, אבל זה אנלוגי. אבל הבעיה שלנו שיש לזה מחיר כבד. ועכשיו נשאלת השאלה, מי מוכן לשלם ומי לא מוכן לשלם. המוסלמים מוכנים לשלם, והליברלים, פרוגרסיביים, לא מוכנים לשלם. ופה, גדעון, אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בהבדל בין הנכונות להקריב, זאת אומרת, לשלם זה להקריב, גם כסף, אבל בעיקר חיי אדם, ובין זה שכל אדם שנהרג ואיך הוא נהרג, זו טרגדיה גדולה. שימו לב, אצל בעזה וביהודה ושומרון, כשאדם נהרג בקרב, אנחנו הורגים אותו, יש להם לוויה שזה הפגנה, וצועקים וצובחים, ונדמה לך שהם בכלל מבסוטים, הם שמחים. ממתקים זה סיפור אחר, זה כשהם מורגים אותנו. לא, גם כשאצלם נהרגים ממתקים, לא שמתי לב. אבל בסדר, אוקיי. פעם הבאה, תגיע. לחלק הזה לא הגעת. גם אצלי יש בעיות משילות. זאת אומרת, שיש לנו היום במדינת ישראל, קבוצה, יש נגיד ארגון, מדינה חזקה, טכנולוגית, בעלת יכולת, שלא מוכנה להקריב. לא מוכנה להקריב. והם, אנחנו, רוצים שאנחנו ננטרל איומים בלי להקריב. יכול להיות שזה יהיה בעתיד. יכול להיות שזה יהיה. אני, בניגוד לאביתר, לא צריך להגזים. לא עד כדי כך, אני יותר ככה מאמין בטכנולוגיה. ואנחנו היינו נפגשים, הפורום לזרוח תחקירי קרבות, היינו נפגשים הרבה זמן עד הקורונה, מהקורונה זה הפסיק, פעם בשבוע אוכלים ארוחת צהריים יחד, קבוצה של איזה שבעה אנשים. יותר. והנושא הזה של טכנולוגיה, אותו טכנולוגיה, היה חלק מהנושאים שדנו בהם. אביתר תמיד הזהיר מפני טכנולוגיה. לא מפני השתעבדות. השתעבדות לטכנולוגיה. יש יהודי אחר שהוא אחד האשמים במה שקרה, ושמו, אבל הוא כמובן לא מודה באשמתו, וזה חיים אסה, שהוא פרסם ספרים ופרסם תיאוריות. ויעץ. והיה היועץ האסטרטגי של רבין, ובצהל הוא אחד נקרא לזה המפתחים, זה דוקטור חיים אסה. וחיים אסה לחלוטין טוען שצריך לפרק את כל חטיבות השריון, ואין מקום לשריון וכיוצא באלה. ההיסטוריה מלמדת שבסך הכל הטכנולוגיה ניצחה. זאת אומרת, אם אנחנו, יכול להיות שהיא תביא לקץ החיים על ידי האקלים וכל הדברים האלה, יכול להיות. זאת הטענה של המומחים ענייני אקלים, שעניינים שקשורים בטכנולוגיה ופליטות גזי חממה, שזה הטכנולוגיה בעצם, באבולוציה הפליטות היו מעטות. אבל הטכנולוגיה של הזאת, התיאוריות האלה, זה מדע של כסף. אם אתה הופך את זה לנתונים שהוא מפרסם, מסתבר שרובה מקשקשים. אני לא נכנס לזה. אבל יש שם המון כסף. אני לא נכנס לזה. אני רק בא ואומר שבפועל יש הרבה מאוד בעיות ויש הרבה מאוד תופעות שיש על זה ויכוח. האם זה בגלל שערות בשמש, או זה בגלל שאנחנו יותר... כן, אני יודע את זה. אני בכלל לא מזדהה עם אף אחד, אם שמת לב. אין לי הזדהות. אני חוקר, לומד, שומע את כולם, ולכולם יש מה להגיד. מה שאני מסכם ואומר, שאני בהחלט סבור שהטכנולוגיה היא בסופו של דבר, כמו שהוכיחה היסטוריה, הטכנולוגיה שהייתה בידי הספרדים שהגיעו לארצות הברית, הכריעה את אנשי האינקה הרבים האלה, ואותו דבר הטכנולוגיה של האיראנים, הייתי אומר הפרסים, שהגיעו לפני 4,000 שנה למצרים, ונקראים החיקסוסים, הם הכריעו את מצרים. וחברים, אנחנו היינו חלק מהעניין, אברהם אבינו הגיע למצרים כחלק מאותם, נקרא לזה,
השבטים במזרח ובצפון שהגיעו למצרים, ובסופו של דבר גם הם נפלו. ובסופו של דבר, בפרק י' ד' ספר בראשית, אברהם אבינו היכה אותם במה? כמו עכשיו החמאס, עשה מסע לילה, בא אליהם ממערב לדמשק והפיץ אותם לכל רוח, ובטח הרג בהם הרבה נשים וילדים, כי תמיד היו נשים באות עם הצבאות. לכן אני חושב, למשל, חלק מכם רואים מדי פעם טלוויזיה. לאחרונה התפרסם שוב סדרה על סטלה, נכון? זה עם טסלה. בא טסלה, צ'כי, לפני, אני לא יודע כמה, מלחמת העולם השנייה בכלל לא. כן. מה פתאום, לפני? לפני. אמרתי לפני. אמרתי לפני. 50 שנה. לפני, ופתאום התחיל לפתח משהו שזה קרן מוות. ברור שאם בסוף יהיה קרן מוות, זאת אומרת, אם נגיד אנחנו נצליח לפתח את מה שהחורים השחורים עושים, מפתחים בעצמם, אז אפשר יהיה לשלוח קרניים להרבה מקומות ולהדות אותם, ואני לא רואה סיבה למה זה לא יהיה. עשו בהוואי, בלייזר, עשו בהוואי. חכה, אני, וזה בדיוק. זאת אומרת, יש כל מיני התפתחויות, ואני בכלל סבור שמה שבני אדם יכולים להגיד, הם יכולים גם לעשות, אבל זה לוקח זמן. זה לוקח זמן, ולכן בסופו של דבר, דוד פסיג אמר שזה לוקח בסופו של דבר 9 שנים. בסופו של דבר הדמוקרטיות הטכנולוגיות כנראה ינצחו, יצטרכו לשלם הרבה, ויצטרכו גם לדעתי את המשטר הדמוקרטי לתקן, כי הוא כבר לא מתאים ברמה, לא מתאים ברמה של המשילות למצב הקיים. ומה שצריך יהיה לעשות, לדעתי, שלכולם תהיה זכות בחירה, לא כולם יוכלו להיבחר. בשביל להיבחר צריך מסננת מסוימת של כישורים, של ניסיון ושל הכשרה. וכל אחד שרוצה להיות חבר כנסת, שישקיע זמן ללמוד, שישקיע זמן. מי אמר שחבר כנסת שלמד בתואר אקדמי הוא יותר טוב מחבר כנסת ירקן? לא, קודם כל, כשאני אומר ללמוד זה עדיין לא אומר שהוא יהיה חבר כנסת. ללמוד ולראות את התוצאות של הלמידה. בתור נתוני פתיחה אני מתכוון. אני בא ואומר, כללית, שהתרבות שלנו, נקרא לזה מהמאה ה-17 לפחות, היא תרבות הנאורות. והנאורות מבוססת על לימוד. בעם היהודי זה עוד קודם. בעם היהודי הלימוד מתחיל בגיל 5. לא, אני מתכוון מבחינת ההיסטוריה. מבחינת ההיסטוריה מתחיל, נגיד, לפחות אחרי חורבן בית ראשון, והמשנה, חכמי המשנה, התחילו לפתח, ואחרי חורבן בית שני, בוודאי ובוודאי, זה יוחנן בן זכאי, כל הנושא של לימוד תורה זה לימוד, ועובדה שהתרבות הזאת היא זאת שהביאה באופן יחסי יותר פרסי נובל מכל עם אחר. אז זאת אומרת שיש פה בכל זאת איזשהו דבר שקשור ללימוד. אני בא ואומר לא ללמוד כל דבר, לא ללמוד את חיי המין של הקרציות, אלה לא צריכים לנהל את המדינה. לא צריך ללמוד את בתי עם שימוש במאה ה-13 לפני הספירה, גם נוותר עליהם. אלא מה שצריך ללמוד זה כל הנושאים שקשורים לניהול מדינה. זאת אומרת, זה לפי דעתי. אדם שלומד נושאים שקשורים ללימוד מדינה עדיף על אדם שבא בלי שום דבר. כמו שאדם שעובר את הווסט פוינט עדיף על אדם שעבר חצי שנה בעד אחד. זאת, הנה, כולם עוברים אצל קרן וקסנר. תראה, כל עניין קרן וקסנר אני... אני לא מומחה בזה. אני יודע שמדברים על זה, אלה שמדברים, אני לא בטוח, אני לא יודע. נכון שאמריקאים משקיעים לא מעט כסף להביא לארצות הברית, נגיד נקרא לזה, מנהיגים פוטנציאליים של מדינות, ומי שראה במקרה בערוץ 8 אתמול את הסרט על נבלני, זה שהוא אופוזיציה לפוטין, נבלני, עבר והיה בארצות הברית, בקרן וקסנר מה שאתם קוראים, אני לא יודע אם קרן וקסנר, אבל הביאו אותו לאמריקה. כן.
טוב, ידידיי. אני רוצה עוד להעיר הערה. אז תסתעיר הערה ונסיים. דיברת על משילות, וזה הזכיר לי את נאום הפרידה של אייזנהאואר מהנשיאות. ובנאום הפרידה של אייזנהאואר לנשיאות, הוא אומר דבר מדהים, שמדהים עד היום את מדעני המדינה. לו 10% מהחלוטותיי היו מבוצעות כרוחן וכלשונן, הייתי נשיא גדול. כלומר, גם לנשיא ארצות הברית, הנשיא הכי חזק בעולם המערבי, אין יכולת לגרום לדיפ סטייט לבצע את דבריו. אבל היה לו עוד אמירה נהדרת, זה אפרופו בשילות. הוא הזהיר את האומה האמריקאית מפני אויב נורא שמתנכל לשלומה. תעשיית הנשק. והוא הקומפלקס הצבאי תעשייתי. תעשיית הנשק? לא, זה לא תעשיית הנשק, זה מעבר לזה. זה שיתוף הפעולה של חונטת הגנרלים, שאצלנו זה צבא שיש לו מדינה, עם התעשייה הביטחונית. לכן פרויקטים נמשכים הרבה זמן ועולים הרבה כסף. כי זה לא כדאי לייצר טיל נגד טילים ב-5,000 שקל. לא מרוויחים. הייתי מנהל השיווק של נויה בית שמש, ואמר לי מי שאמר, אני לא אגיד מי, תשמע, עם ישראל רוצה מנוע ללוי, אנחנו נייצר אותו באיזה מחיר שנרצה, שיכלול את כל תנאי השירות וההטבות שלנו. אבל למה אתה לא מוכן להגיד את שמו? כי הוא נפטר כבר. אז קל וחומר. לא, לא, אורי. עכשיו. לא, אבל זה מה, תראה, זה שאתה לא אומר את שמו, גם אחרים לא אומרים. אתה יודע מה? בשבילך, מיכה כהן. עכשיו, יש טענה שאני, של מוטי שפר, שכיוון שמיכה כהן התפקח, הקומפלקס התעשייתי ביטחוני בארץ רצח אותו. יש טענה. ולא אני אומר את זה, אומר את זה מוטי שפר. דוקטור מוטי שפר. דוקטור מוטי שפר. שהוא בעל פרס ביטחון ישראל. זה עכשיו, מיכה כהן מנהל התעשייה האווירית? לא, מיכה כהן היה מנהל מנועי בית שמש. עכשיו, הערה נוספת. השוואה בין יום כיפור לזה. כתוצאה מיום כיפור, החליט יצחק שמיר, כראש ממשלה, להקים מועצה לביטחון לאומי, והוא מינה את גנדי, רחבעם זאבי, להיות אחראי על הפרויקט. אנשיו של גנדי הגיעו גם אליי ותחקרו אותי ושמעו ממני וקיבלו ממני הפניות. המועצה לביטחון לאומי אמורה להיות גוף מחקר והערכה עצמאי של ראש הממשלה, שלא איזון על שאריות מפוגלות שזורקת לו מערכת הביטחון, אלא יהיה לו גוף שלו שהוא מנהל אותו, כמובן לא אישית, אבל שראש המועצה לביטחון לאומי הוא פקוד שלו והוא מנהל אותו, וכך הוא יוכל לקבל הערכות. היום יש שלטר, נקרא המזכיר הצבאי, הוא מקבל מידע. רוצים? ברצותו? מעביר. ברצותו? לא מעביר. נסיים. עכשיו, אפרופו אווירה ואקלים תרבותי, אחת הבעיות הגדולות ביותר היא אצלנו האוסלואיזם. טיפוח של תרבות השלום שאתה אמרת, שפרס וחבר מרעב שוטי הכפר החליטו, למרות כל הסימנים בשטח, להמשיך בזה. ואז מגיע מצב שהמטכ"ל מתנגד לאריק שרון ולא מוכן לצאת לחומת מגן. אז אריק שרון זה אריק שרון, והוא נתן מכה על השולחן ואולי אפילו בעיטה, ויצאו לו חומת מגן בניגוד לדעת המטכ"ל, וניצחו. מסקנה, אם ראש ממשלה מגיע, ושוב, השאלה איך, כי אין לו מידע משלו, אין לו מקורות מידע, אין לו 8200, אין לו מוסד, אין לו שבק,
אין לו אמן. שבא כן, הוא אחראי על השבת. ואז אם הוא רוצה, הוא מוסר לו. תראה, בשנה שעברה הצעירו ראשי המוסד שהם סיכלו תוכניות של נתניהו לתקוף בעיראק, באיראן. זה נכון. זאת אומרת ש... מי, דגן? לא, לא, יש משהו. דגן כבר מת. לא, אז היה דגן בפעם הראשונה. זה נכון. דגן נסע ודיבר. עכשיו, תראו, עוד אגדה שאפשר לחסל את החמאס. חמאס וחיזבאללה הם תנועות חברתיות. דומה לה ממרחק שס, דומה להם את שס. תנועה חברתית. הפוליטיקה היא רק כלי שבאמצעותו הוא מממן את הפעילות. עכשיו, לחמאס יש מטרות חברתיות בהתאם לאסלאם, אני כבר לא זוכר את המונחים בערבית, אבל צדקה, חינוך, סעד וכו' וכו' וכו'. מה שצריך לעשות זה מה שעשו כמה בכמה מקומות. תראו, הגרמנים, לא נעים להגיד, אבל הגרמנים כמו גרמנים, שהיה להם באדר-מיינהוף, פתאום אנשי באדר-מיינהוף נעלמו בשיטות שבית המשפט העליון המטורף שלנו לא היה מאשר. הם יודעים את זה, הגרמנים. טוב, אביתר. סרילנקה הייתה תנועה כמו חמאס. התמילים. הסרילנקים פשוט קצרו אותם. הלכו עם מודיעין, עם ספר, בית זה וזה. אני גם פעם יצאתי לאיזה מבצע שהיה של המפקד, אורי סגי, היה רשימה לאיזה בית, לאיזה בתים להגיע ולאסוף משם כל מיני נבלות. היה להם רשימה, באותו שהגיעו לבית נעלמה משפחה עם איש התמילים איתם. כלומר, אפשר וניתן לחסל את הזרוע הצבאית של חמאס. אם רוצים, לדעתי, לא רוצים. תודה רבה. תודה רבה. ניפגש בעוד חודש. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.